אחים יקרים, אנשים יעשו סלטות. יש אנשים חושבים שיכולים לברוח מהקורונה. אח שלי, לכל קורונה יש כתובת. אחד אומר, אני בורח עכשיו לאילת. יכול להיות שהקורונה לא נמצאת אצלו בבית, היא מחכה לו באילת. זה מה שכתוב בגמרא, מסכת סוכה, על שלמה המלך. שלמה המלך, מה מספר שהיו לו שני עבדים? פגש את מלאך המוות, רואה אותו עצוב, אומר לו, למה אתה עצוב? אמר לו, יש לך שני עבדים, שאני רוצה לקחת אותם, ואני לא יכול לקחת אותם. כי הם לא במקום שהם צריכים לבוא, ורגלו ידעין איש, הרגליים של האדם הם ערבים לו ליום הדין. לאתר דה מטבעין יתת תמן מובילין אתם, מובילים אותו למקום שהם לא שם. שלמה המלך אומר, אני אציל אותם, לקח אותם לשערי, לעיר לוז, ששם אף פעם לא מתים. איך שהם הגיעו לשערי העיר לוז, מתו. מחרת רואה שלמה המלך את מלך המוות בחייך. אבל מה קרה? אני לא ידעתי איך להביא אותם לשם. אתה הבאת לי אותם בדיוק לשערי העיר לוז, שם היו צריכים למות. תודה. מה, אתה בורח ממשפטו של השם? אחים יקרים, לברוח מהשם זה לא לברוח מהקורונה. לברוח מהקורונה זה לא, אפשר לברוח מהשם. לברוח מהקורונה זה לברוח מהעבירות. לברוח מהקורונה זה לעשות תשובה, כן. שאנחנו נעשה תשובה ונרים עיניים למעלה ונדע שזה לטובתנו הקורונה. אבא רוצה אותנו, אבא לא התייאש ממך. אתם יודעים למי אבא נותן סתירה? לילד שלא התייאש ממנו, מי שהתייאש ממנו, לך! זה בשורה בשבילנו, השם אוהב אותנו, אשר יהב השם יוכיח!